אני לאה לבית טרופ מדליקה נר זיכרון זה לזכר הוריי, אליעזר טרופ ואתלה לבית קרפנקו. יום זה הוא יום האזכרה לאמי אתלה ז"ל, שנפטרה בדיוק בתאריך יום האזכרה לקדושי ינוב, העיירה שהיא נולדה ותמיד הזכירה אותה בגעגועים ובאהבה. הוריי נולדו שניהם בינוב, ואבי אליעזר, שנקרא בפי חבריו לייזר, היה ציוני בנפשו. כל חלומו היה לנסוע לפלסטינה, היא ארץ ישראל. הוא התארס עם אמי בינוב ונסע בשנת 35 להכשרה כחלוץ. אמי נשארה בינוב וחיכתה לו. ובתום שנתיים כשחזר לינוב הם התחתנו. באוגוסט 39 יצאו את ינוב בדרכם לישראל, תוך הבטחה למשפחות שהם רק הסתדרו קצת בפלסטינה, יחזרו לקחת את המשפחות. וכשהיו בדרכם בלב ים, ב1 לספטמבר פרצה המלחמה, הגרמנים נכנסו לינוב, וכל תקוותם וחלומם של הוריי לחזור לקחת את משפחותיהם לארץ ירד לטמיון ונגוז. נשארה רק אחות אחת של אבי, חנה לבית טרופ, אשר ברחה ליערות והתחברה לפרטיזנים. שנים אחרי המלחמה עלתה גם היא לישראל עם שני ילדיה. ואסיים בסיפור שיש עמו מסר לכולנו ולכל דורות ההמשך. המסר הוא משפט שרשמה אמי על תמונה משפחתית שהייתה תלויה על קיר בחדר השינה. התמונה צולמה בינוב. התמונה צולמה בינוב, ואת התמונה לקחה אמי למזכרת כשעזבה את ינוב ועלתה לארץ. וכשנפטרה אמי, הורדנו את התמונה, ולתדהמתי, בגב התמונה, בכתב ידה, מתארת אמי את הנראים בתמונה, את האימא שלה, את אחיה ואחיותיה, ונוקבת בשמו של כל אחד מהם. שנים מאז שאני זוכרת את עצמי, הייתה תלויה תמונה מעל מיטתם של הוריי בחדר השינה. מי היה מעלה בדעתו שמאחורי התמונה כותבת אמי את המשפט הבא, שהוא המסר לדורי דורות. דוס זול קיימול ניש פרגסן ויר, כלומר שלא יישכח לעולם הפשע שנעשה לעמנו. ואני ביום זה מקיימת את הצוואה שהשאירה, לזכור ולא לשכוח לדורי דורות ולנצח נצחים. לא נסלח ולא נשכח, עם ישראל חי. התכוננו להדליק את הנר השני. דקלה, כל משפחת וקסמן, רביב דקלה וקסמן וראובן לזכרו של אריה לוי וקסמן. בבקשה, בואו.
כאן